היי יש כולם, מה העניינים? יום שלישי שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי, והיום התכנסנו כאן לצילום הסרטון ההוקו מבוקש. אני אורזת לעצמי תיק לחדר לידה. אז האמת היא, מי שראה את הסרטון הקודם שעלה בערוץ שלי ראה שקיבלתי מזוודה עם התיק, מוכנים כולם כבר לתיק לחדר לידה ולהשפוז אחרי זה בבית חולים, ואז מי שראה את הסרטון שעלה אחרי זה לערוץ שלי ראה שהייתי מאושפזת עכשיו לכמה ימים בבית חולים. לא יודעת אם תצליחו לראות את זה, אבל כאילו דקרו אותי כל כך הרבה פעמים בידיים, הסימנים הכחולים שיש עליי באמת באיזשהו שלב כבר לא מצאו לי ורידים. אני באמת כאילו, אני לא יכולה לספור אפילו את כמות החורים שיש לי בידיים כרגע. בקיצור, התיקים בולגנו, המזוודה בולגנה ושומשה, אני צריכה להתחיל לארגן את הכל מחדש, אז חשבתי שבמקום לעשות סרטון כזה שאני פשוט יושבת ומוציאה פריט פריט, אני ארגן ביחד איתכם את התיקים שלי, אני ארגן תיק לחדר לידה עצמו ועוד מזוודה אחר כך לימים של האשפוז בבית חולים, ועשיתי לעצמי איזושהי רשימה כזאת במחברת לכל הדברים שהייתי רוצה לארוז. הרשימה הזאת מבוססת על הסרטון הקודם שעשיתי לפני הלידה של תמרי, שהאמת שאני חושבת שהוא סרטון די מעולה, חוץ משמן שקדים ששכחתי להגיד שם שהיה לי בתוך התיק, אני חושבת שהוא די ממצא את הכל. אם אני לא טועה, יש לי בבלוג רשימה של כל מה שצריך לקנות לקראת לידה, אני לא בטוחה אם זה כאילו קניות לבייבי או שיש שם גם תיק לחדר לידה או וכאלה. בכל מקרה אני אשאיר לכם גם את הבלוג שלי למטה, קוראים לו lironim.com, וזה רשימה שהיא בחינם. אבל יאללה, בואו נתכנס לעניין ונתחיל לארגן את התיקים. אז אלה כל הדברים שהיו איתי בבית חולים, סלש שאני רוצה שיהיו איתי בבית חולים, סלש שיצאו מהתיקים כי לא באמת הלכתי ללדת, אז חלק מהדברים אמיר לא הביא לי. שנייה לפני שאני ארגן אותם, יש לי כמה חבילות שבדיוק הגיעו מאמזון, שהזמנתי לפני כמה ימים. הזמנתי אותם בשביל שיהיה לי אותם לחדר לידה, אז נראה לי שנפתח שנייה את החבילות מאמזון ואז אני אוכל כזה לסדר את הכל ולמצוא את המחברת עם הרשימה שלי, כי נראה לי שזה מאוד קריטי. כאן הארגז הראשון זה בכלל ארגז של בייבי טבע, שלא נשארו בו הרבה דברים כי בחלקם אני כבר משתמשת. כן יש בו, זה רפידות הנקה שצריך לחבס אותם לפני, זה רפידות רב פעמיות כאלה. זה שמן גוף להיריון ולאחר לידה. כאילו אני לא משתמש בו כרגע כי אני משתמשת בשמן שלי מאקליפטה. אולי שיהיה לי אותו לאחר כך, אולי אני כן יארוז את זה בתיק, אוקיי, אפטר ברט אויל, יש לי אחד כזה לבית ואחד כזה שאני אקח איתי. זה שמן תפוז, שהוא אמור להיות טוב לחדר לידה, כי אומרים שהריח של זה לא מורחים את זה על הגוף, כאילו מריחים את זה, וזה אמור לעודד פתיחה ועניינים כאלה, אז אוקיי, זה יהיה איתנו גם. פתיחת חבילות מאמזון. כל סרטון טוב מתחיל בפתיחת חבילות. זה משהו שממש ממש רציתי. זה חלוק, וואי, הכי נעים בעולם. מבד במבוק כזה, וחשבתי שזה יכול להיות מאוד מאוד נחמד. האמת, גם לבית חולים עצמו וגם אחר כך לבית, להסתובב עם זה מעל הבגדים שלי, ואז שגם אם יהיה לי קריר, אז להיות עם כזה איזושהי שכבה מפנקת, וגם שיהיה לו גישה מאוד נוחה להנקה. זה אחד הדברים הכי חשובים שאני חושבת שצריכים להיות לכל בחורה אחרי לידה, לפחות לידה שהיא לא קיסרית, כאילו לידה שיש תפרים בה. בארצות הברית כל יולדת יוצאת עם דבר כזה מהבית חולים, ובארץ אני לא מבינה למה לא. בגדול זה מין איזשהו בקבוק כזה שבכניסה, זה מין בקבוק כזה שנכנסים לעשות פיפי, אז ממלאים אותו במים פושרים. האמת שאני באיזושהי תקופה אחרי שכאילו אחרי כמה שבועות התחילו לי שם פצקות וזה היה ממש ממש כואב, אז הייתי ממלא אותו במים פושרים, ואז בכמה טיפות מתוך השמן לאחרי לידה הזה, ואז עושים פיפי ואז שוטפים, כי הרי לא אמורים לנגב שם יותר מדי וכאלה, כי לא אמורים כזה לשטוף עם מים ואז כזה לטפוח. ממש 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 עזר לי להחלמה. לא זוכרת איפה שמתי את הבקבוק שהיה לי אחרי הלידה של תמר, די בטוחה שהבאתי אותו לגיסתי, אז הזמנתי עכשיו שניים כאלה, הם עלו לי כלום, כאילו באמת לא עולה הרבה כסף באמזון. אז זה טוב שיש לי שניים כאלה, אני אקח אחד כזה ביחד איתי לבית חולים, השני יישאר לי בבית וגם יהיה, כאילו אני אחזיר אותו איתי מהבית חולים, ויהיה לי בבית בכל אחד מחדרי השירותים. האמת שאני חייבת להגיד, בבית חולים הייתי, בכל פעם שהיה לי פיפי הייתי פשוט נכנסת להתקלח. כאילו הייתי ממש שוטפת את כל האזור, זה ממש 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 עוזר, ושטיפה במים זה אחד מהדברים
הכי, הכי קריטיים שיכולים לעזור לכל העניין. אז זה הגיע עם מין סקיק כזה, ואני הולכת לארוז אותו. אחד מהדברים הכי הכי חשובים, אני לא מבינה למה בבתי חולים בארץ לא מביאים אחד כזה לכל יולדת. זה באמת נראה לי כאילו סופר קריטי, אחד מהדברים הכי חשובים להחלמה בעיניי. עוד חבילה שיש לנו אמזון, זאת החבילה עם חזיות הענקה. לפני הלידה של תמרי ובזמן שהענקתי את תמרי, היו לי מלא חזיות ענקה כאלה של H&M שהן ממש חזיות כאלה, בלי ברזלים או כאלה, אבל מצאתי את עצמי הולכת בעיקר עם טופים של ספורט שהיו לי בבית, ולא היו לי הרבה, היו לי איזה שניים, שהתאימו לי והיו נעימים מספיק ונוחים מספיק להעניק איתם. מצאתי את עצמי בכל יום שהטופים האלה היו בכביסה, והייתי הולכת עם החזיות הרגילות, ממש מתבאסת על זה, כי זה לא היה לי נוח. פעם החלטתי להצטייד מראש עם טופים שהם נוחים כאלה, לא יודעת אם תצליחו לראות את זה, אולי אני לא אדגים את זה על השחור. טופים נוחים כאלה שפשוט אפשר לפתוח צד אחד, להניק, אין בהם משהו יותר מדי מיוחד, האמת היא שהם הכי זולים שמצאתי באמזון, אבל פשוט רציתי שיהיה לי מבחר גדול וכיפי של טופים שהם נוחים ושהם כיפיים ושאפשר להניק איתם לראייה, ושהם לא במבנה של חזייה, זאת אומרת הם לא כאלה, לא יודעת, פחות התחברתי, אני בכללי בן אדם שלא הולך עם חזיות, לא יודעת למה חשבתי לעצמי שבזמן הנקה אני כן ארצה חזיות הנקה, אבל בכל מקרה ארגנתי לי פה סטוק של כמה כאלה, כאן יש 5, כאן יש 2, זה 7 כאלה לכל יום בשבוע, מהמם. אז אני אקח איתי 1 או 2 כאלה איתי שיהיו לבית חולים. אוקיי, אז אנחנו מתחילים בתיק לחדר לידה עצמו, ואני חושבת שהתיק שאותו אני הולכת לקחת איתי לחדר לידה הולך להיות התיק של הבייבי. תמר מצא את המחברת שלי. תיק רחצה קטן שיש לנו בו גומיות וסיכות, לחוט לשפתיים, חבילת מגבונים קטנה ושני בקבוקים של שמן שקדים. יש פה שמן שקדים ושמן ללידה, בסדר, it's the same. אבל בגדול, אני בזמן הלידה עם תמר גיליתי שהבקבוק אחד של השמן שקדים שהבאתי לא היה מספיק. אז כן, עכשיו אני מצטיידת עם 2. מעבר לזה, אני הולכת להביא סלוניות, שזה חשוב, כי בזמן צירים וכאלה אין ממש יכולת להחזיק את עצמך מעל האסלה. ערכת קורונה, אם שוכחים להביא מסכות וזה וכאלה. גרביים חמות, מטען לפלאפון, כפכפים. יש עוד דברים שהייתי רוצה לקחת איתי, שהם מגבת, שאני חושבת שבזה של איתיק זה היה מסודר בתוך ה... כאילו המגבת הייתה בתוך המזוודה לאחרי השפוז, אבל אני דווקא זוכרת שכן, כאילו השתמשתי במגבת שלי בחדר לידה. אז אני כן אשים, אני אשים מגבות שלי מהבית, כי במגבות שלי הייתי גם מגבת פנים וגם מגבת גוף השתמשתי כשהייתי מושפדת עכשיו. סל כביסה, מגבות, זאת מגבת ישנה ומכוערת שאין לי שום בעיה שהיא תתלכלך לי ותלך לפח, וזו מגבת פנים שהיא גם ישנה כבר ואין לי שום בעיה לוותר עליה, אז שתיהן הולכות ללכת לתיק הזה. ובזה סגרנו את התיק לחדר לידה עצמו. בואו נתחיל לסמן ויים. זה החלק האהוב עליי. אוקיי, שכחתי משהו ממש חשוב, תיק הריון ותעודת זהות, אבל אני מניחה שזה יהיה ברגע האחרון. לא, זה לא יהיה ברגע האחרון. האמת ש... כאילו אחרי הבדיקה האחרונה אצל הרופא, אבל לא, אני אביא אותו עכשיו. הדבר האחרון שהולך להצטרף לכאן כרגע זה תיק ההריון שלי. אז זה התיק שלנו לחדר הלידה עצמו. מה שאני כן מתכוונת לצרף עליו כרגע זה פתק קטן עם כל הדברים שאני צריכה להוסיף פה ברגע האחרון. דברים שאני מצליחה לחשוב עליהם כרגע, ואני מניחה שאני עוד אצרף דברים בהמשך, אבל בואו נתחיל לכתוב. אני ארצה לקחת נשנושים, שאני יכולה להאמין שאני אקח כזה פירות, קדים, אגוזים. אם אין לכם סכרת הריון, תיקחו איתכם משהו טעים וכאלה. אני ארצה לקחת בקבוק מים. כשיוטיוברים אז לוקחים מצלמה, כרטיס, בטריה, מתן לפלאפון של אמיר. אני ארצה לקחת ארנק, פלוס תעודת זהות שנמצאת בתוך הארנק, אבל אני אסתובב איתו עד אז. את הגלוקומטר, למדוד סוכר, אוזניות, חומצה,
פולי וברזל, וזהו, הם בעצם כאילו כל מיני דברים שאני משתמשת בהם ביום יום, שאני אמשיך להשתמש בהם גם אחרי הלידה, כאילו אחרי הלידה עדיין ממשיכים לקחת את הכדורים של החומצה הפולית ושל הברזל, ולפני הלידה אני אצטרך למדוד סוכר וכאלה, אבל אני כן משתמשת בגלוקומטר עכשיו ביום יום, אז אני לא אכניס את זה עכשיו לתיק, אבל לגמרי יהיה לי את זה פה ברשימה, שתהיה מונחת על התיק הזה, ואז אנחנו נדע ברגע האחרון של כאילו, אוקיי, צריך לקחת את הדברים ולצאת לבית חולים, לסמן וי על כל הדברים שנמצאים פה, ואז לצאת. אז זאת רשימת ברגע האחרון שלי. כרגע אני מאמינה שאני עוד אזכר בדברים ואוסיף לו משהו. אוקיי, אז כל המזוודה כרגע מבריגנת ומפוצצת בדברים שהיו איתי בזמן האשפוז, שאותם אני הולכת להוריד מפה, בגלל שאני לא מתכוונת אחרי הידה לצאת עם סמלה לבנה מהבית חולים, זה נראה לי פחות. זה יכול להיות נחמד, אבל כאילו רק למיון יולדות, כאילו בחדרים אחרי הלידה, אז לא כזה קר, בגלל שבמחלקות יש שם תינוקות, אז הם לא מקפיאים את המקום, אבל כאילו במיון יולדות ממש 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 קר. אני קפאתי שם מקור עכשיו שהייתי, אני חושבת, במיון איזה 8 שעות עד שהעבירו אותי לחדר משלי, וקפאתי שם מקור, אז אני כן אצטרך להביא איזה עליונית מעליי למיון עצמו. אוקיי, אני חושבת שאולי הדבר הכי חשוב יותר מכולם זה השטות הזאת של קודקס. זה הציל אותי, אני באמת נשבעת בדבר הזה. יש לי את הפדיות הנקה הרב פעמיות שאני מתכוונת לנסות להשתמש בהם, אבל זה נראה לי שאפתני מדי לנסות לעשות את הכביסות של הדבר הזה תוך כדי שאני מושפזת בבית חולים. אז כן יש לי פה חבילה קטנה של פדיות שהן חד פעמיות להנקה, אז אני כן מתכוונת להביא את זה ואת השמן לאחר לידה, אז זה יישאר בבית וזה יהיה איתי. אבל לגמרי שכחתי לשים איתי בתיק לחדר לידה את השמן תפוז וגם את השמן הזה. יש את השמן שקוראים לו mood up שאני די משתמשת בו תכלס, ואני חושבת שאני הולכת להוסיף את שלושתם כרגע לזה שלי. טוב, אז מתוך הדברים החשובים שיש, יש לנו פה את התחתונים של קוטקס, יש לנו פה את האפטר ברת אויל, ויש לנו את הרפידות להנקה, שאני לא יודעת עד כמה כאילו החלב שלי ייכנס בזמן שאני אהיה בבית חולים. אני לא מתכננת להיות בבית חולים הרבה זמן כמו שהייתי אחרי הלידה של תמרי, כי אני כן ארצה לחזור הביתה לתמרי, אבל אתם יודעים, אני לא מתכננת שום דבר, אי אפשר לדעת מה יקרה, אי אפשר לדעת כמה ימים אנחנו נשאר בבית חולים, אז זה שיהיה. פה שמפו, מרכך, סבון, גוף, את כל הדברים שלי לפנים, דאודורנט, קרם רגליים. יש פה בושם שאני לא מאמינה שאני אשתמש בזה אחרי לידה, אבל סבבה, ומברשת שיער. אוקיי, מברשת ומשחת שיניים, זה חשוב. יש פה קרם הגנה. אולי ליציאה הביתה. ורציתי להביא פסח, גאל הקוסמטיקאית שלי הביאה לי כזה שי לחג של קיט של מוצרים מוקטנים לפנים, שזה נראה לי הזדמנות מושלמת להשתמש בדבר הזה, אז זה גם הולך להיכנס פה לתיק הרחצה. אבל בזמן שהלכתי להביא את זה נזכרתי בעוד משהו שאני הולכת להוסיף לכאן לרשימה, וזה את החליטת עלי פטל, שגם אותה לא אמורים להפסיק לשתות אחרי הלידה, כי זה כן עוזר לרחם להתכווץ, אז אני מתכוונת כן להביא אותה איתי, אבל היא כן תהיה ברגע האחרון. את זה שאני מתכוונת לצרף אליו את המשפריצן. יש פה סקיק קטן כזה עם כיסוי עיניים, מטמי אוזניים ונעלי בית. אני כן מתכוונת לקחת את החלוק. אני לא יודעת מה לעשות בעניין הפיג'מה. מצד אחד, השהות עכשיו בבית חולים רק הזכירה לי כמה נחמד להיות עם בגדים משלך ולא עם החלוק של המחלקה. מצד שני, אם יש משהו שאני זוכרת אחרי הלידה של תמר, זה שכאילו אחרי הלידה הצוות בא כל כמה שעות ולוחץ על הבטן כדי לראות שהרחם מתכווץ כמו שצריך ושאין יותר מדי דימום. כן זוכרת שנגיד באיזה 4 בלילה פתאום היה רופא נכנס לחדר ואומר לי אני צריך ללחוץ לך על הבטן וזה, ואז הוא היה לוחץ על הבטן ואז כאילו כל המיטה הייתה מתלכלכת. אז בימים האלה הייתי מעדיפה להיות כן עם החלוק של הבית חולים, כדי שאם משהו יתלכלך זה יהיה זה ולא הבגדים שלי מהבית. אז אני לא יודעת מה אני חושבת לגבי פיג'מה והבית, אולי רק לימים המאוחרים יותר. אני לא יודעת אם להביא איתי פיג'מה, אבל כן בגדים ליציאה אני כן אצטרך לקחת איתי. אוקיי, משהו שאני הולכת להוסיף לרשימה שלי של הברגע האחרון
זה את המחברת שלי, שאני תמיד כותבת בדברים שאני נזכרת בהם וזה, ואני רוצה שהיא תהיה ביחד איתי. ובנוסף לזה רשמתי גם את הספרים שלי וכזה את השגרת בוקר שלי, אם יש פה בנות שרוצות לקחת איתן תהילים או סידור או דברים כאלה, אז אני לגמרי חושבת שזה משהו שצריך להיכנס ברגע האחרון, כי obviously אתם תשתמשו בדברים האלה בכל יום עד אז, אז אני כן מכניסה את זה לרשימה. כמה חזיות ענקה לקחת? אני לא מתכננת להיות שם יותר מדי ימים, אבל אני גם לא רוצה להיות בסיטואציה שבה אני צריכה להישאר בבית חולים כמה ימים ואין איתי משהו, וזה לא כזה כאילו גדול ותופס הרבה מקום, אז לא כל כך אכפת לי לקחת. ניקח אחת מהסוג הזה ושתיים מהסוג הזה. מבחינת בגדים שאני ארצה ללבוש בבית חולים, אוקיי, יש פה קונצנזוס מאוד גדול של בנות שראו אותי אורזת תאי בסרטון הקודם לפני הלידה עם תמר, ואמרו לי את לא תרצי עלייך משהו צמוד, את לא תרצי עלייך משהו זה. אם יש דבר אחד שהתחרטתי עליו אחרי הלידה עם תמר, זה שלא ארזתי מספיק טייצים, כי היה לי ממש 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 חסר איזה משהו שילחץ לי על הבטן. כאילו, אני לא יודעת להסביר לכם את זה, אבל אחרי לידה יש תחושה כזאת של ג'לי, של כאילו כל האיברים צריכים לחזור למקום, וכאילו הגוף מעוקן כזה. ואני ממש רציתי משהו שילחץ עליי. אז אני כן חושבת שאני הולכת לארוז איתי עכשיו טייצים, זה ממש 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 חשוב בעיניי. כמובן שיכול להיות סיטואציה שבאה אחרי הלידה הזאת זה לא יהיה לי נוח, ואז אני כן ארצה משהו אחר, משהו יותר לוס וזה, אז אני ארוז איתי גם איזושהי נגיד סמלה שחורה, שגם יהיה פתוח שם למטה וגם יהיה נוח ורחב וגם יהיה שחור ופחות מתלכלך. אבל כן, בגדול אלה הדברים שאני הולכת לארוז. אני כן מתכוונת לארוז לי פה אפילו שלושה, נגיד כופתרת כזו, ויש פה סמלה שתוכל להיות לי, ועוד מכופתרת אחת, ואני מניחה שזה יהיה מספיק. ניקח פה שיהיה פיג'מה אחת שהיא כזה בייבי דול כזאת, כדי שתהיה פתוחה למטה, שיהיה נוח, ופיג'מה אחת שהיא שחורה, אז היא גם פחות מתלכלכת, והיא כן מכופתרת, אז היא נוחה להנקה, מתוך ידיעה שיש מצב שאני לא אשתמש בהן, אבל שאם אני ארצה שתהיה לי את האופציה. בכללי אני ממש ממש בגישה של תארזו מה שבא לכם וכמה שבא לכם. אף אחד לא מודד לכם משקל של דברים בכניסה לבית חולים, זה לא שאתם תצטרכו לשלם על אוברווייט. ואם יש מקום שבו רלוונטי להרגיש ממש טוב וממש בבית, ובכללי להחזיר לעצמכם כאילו, לא יודעת, להפוך את כל הדבר הזה לחוויה שהיא כמה שיותר טובה, זה יכול להיות חוויה שהיא די קשה, אז כל דבר שיכול לעשות לכם טוב, תיקחו איתכם. ובגלל זה עכשיו הגענו לשלב שבו אני הולכת לקחת איתי את כל המסכות פנים, גואשה, רולרים, דברים כאלה. בהיריון עם תמר לא יכולתי לחשוב על הדברים האלה אפילו, כאילו כל כך נגאלתי מלחשוב על איפור או על טיפוח או כאלה, ועכשיו אני כאילו, זה הפטיש הגדול שלי לאורך כל תקופת ההיריון, אז אני מניחה שגם אחרי הלידה אני מאוד מאוד ארצה, ובגלל זה אני מתכוונת לגמרי להביא איתי דברים כאלה. עוד משהו שנזכרתי ברשימה של הרגע האחרון, אם יש לכם משקפי ראייה, זה לגמרי משהו שאורזים ברגע האחרון. עוד תיק רחצה שיהיה לנו פה, הוא יהיה תיק רחצה עם דברים כמו מסכות פנים והגואשה והדברים האלה שאמרתי לכם שאני רוצה לארוז. ובנוסף, הרעליין, המזל שהיא הוציאה עכשיו את הליין של המוצרי הסרת איפור שלה וכאלה, אז אני לגמרי פשוט הולכת לקחת את זה ביחד איתי, ואז יהיה לי מסיר איפור וטרילי לי וכל זה. אז כן, זה לגמרי הולך להיות איתי. ואיפור עצמו, אני לא יודעת אם אני ארוז, כאילו מסיר איפור אני לוקחת למקרה ואני מגיעה עם איפור לבית חולים ואז אני ארצה להוריד אותו. למרות שיש מצב שאני ארצה גם להתאפר, כאילו אני אמרתי לכם, ההיריון הזה מאוד מאוד שונה לי מההיריון עם תמר. בהיריון עם תמר לא יכולתי לחשוב על איפור בכלל, עכשיו אני כאילו ממש כן אוהבת, כאילו יש ימים שאני מתאפרת סתם. אז יכול להיות שאני ארגיש שבא לי להתאפר, אז אולי אני כן אקח איתי איפור, אבל אני לגמרי הולכת לרשום את זה בדברים להביא ברגע האחרון, בגלל שאני כן משתמשת בזה ביום יום עד אז.
מה עוד חסר לי? מה עוד חסר לי? חסר לי אור קטן. בגדול, אחרי שיש איתכם ניובורן בחדר, אז אתם לא תרצו ללכת לישון בחדר חשוך לחלוטין. כן מתעורר בלילה, כן צריך להחליף לו בגדים, כן צריך להניק, כן צריך להיות איתו, וכן צריך שתמיד יהיה איזשהו אור קטן בחדר, וזה משהו שאני זוכרת שהיה לי חסר בלילה הראשון בבית חולים עם תמרי, ואחר כך אמיר הלך להביא לנו כזה. יש נורות קטנות כאלה שעולות כלום כסף באיקאה, וקנינו כזה פשוט זוג, ויש לנו אותם תמיד שאנחנו נוסעים נגיד להורים שלי לסוף שבוע וכאלה, אז אנחנו מביאים אחד כזה איתנו, זה ממש ממש נוח, אז אני הולכת להביא אחד כזה איתנו עכשיו. ומעבר לזה, אני צריכה להוסיף לרשימה של לקנות, בגלל שעדיין חסר לי, את המשחה הסגולה של אנסינו, לפתמות. וכל מה שנשאר לנו עכשיו זה להתחיל לארוז רק את הדברים לבייבי. אז אחרי הפסקת אוכל קטנה, התארגנו כאן בשביל לארוז את תיק הבייבי סטאף, שבגדול הוא די מפוצץ בהרבה דברים שאני לא הולכת להשתמש בהם. יש פה משטח החתלה חמוד וכמה חיתולים חמודים במידה ניובורן. מגבונים יש כבר בתיק הראשון שהרזנו. יש כאן סט בגדים חמוד, אבל אני לא חושבת שזה הולך להיות הסט שהוא ילבש ביציאה מבית חולים, אז אני פשוט עושה לזה כביסה וזה ייכנס לארון. כאן עוד כל מיני הנחות, מוצרים, דוגמיות, כל מיני כאלה שתכלס אין לי שום צורך בהם בבית חולים. אוקיי, אז מה אני כן רוצה להביא לבייבי? בגדול לתמר הבאתי כאילו תיק מפוצץ בדברים, ובתכלס הם מקבלים הכל בבית חולים. אין שום סיבה להביא שום דבר חוץ מבגדים ליציאה, ואולי כזה איזה טטרה וסמיכי כזה שהם בתוך האריסות השקופות האלה מפלסטיק שלהם, אז שיהיה להם כזה משהו חמוד יותר ביתי כזה. אז זה בגדול מה שאני הולכת להביא. אז נתחיל מסמיכה וטטרות. גם כזה וכזה וכזה, בוא נראה מה אנחנו בוחרים. אוי, השארתי את הדלת פתוחה. אז ככה, מה אנחנו רוצים לתינוקי? לתינוקי אנחנו רוצים סמיכה, שאני חושבת שאני הולכת לקחת את הסמיכה הזאתי. נראית לי חמודה. כל הדברים שאני הולכת להראות לכם פה הולכים לעבור כביסות, סלש סטריליזציה וכאלה. אני מניחה שזה הולך להיות אחד מהסרטונים הבאים בערוץ הזה של הכנות אחרונות לקראת הבייבי, להתחיל לעשות כביסות, זה טרילילילילי, אז יש למה לצפות. כמה טטרות, שתיים גדולות כאלה, אחת בצבע החאקי הזה ואחת בצבע הירוק המשגע הזה, שאחת מהן הולכת לשמש אותי כסינר ענקה גם. טטרה קטנה בשביל פליטות וכאלה. מוצצים וקליפס. אני הולכת להביא לו קליפס אחד. מקרמה עם מוצץ. אולי אני אביא כבר כמה מוצצים, אני אביא איזה שני מוצצים. כמובן שאני עוד שנייה אפרק את זה ואכניס את הכל לסטריליזטור, אבל סבבה. קצת חיתולים יש כאן, מגבונים יש לנו בתיק השני. בגדים ליציאה. אני הולכת להתלבט איתכם אם לקחת את האפור, את הכחול או את החום. אני לא יודעת עם איזה בגד הוא יצא מהבית חולים. אני חושבת שהבגד יציאה שלו מבית החולים יהיה חום, אפור או כחול יום, אני לא יודעת. ממש קשה. תעזרו לי לבחור. טוב, הכחול לא. נראה לי שאני אקח את החום בגלל שהוא מגיע כבר עם רגליות, אז זה חוסך ממני את הגרביים. והבגד שמתחת אליו יהיה כזה. כזה בגד בייסיק שתמיד צריך מתחת. וכובע קטן, והאמת שאני צריכה כפפות. כל השאר ילכו לכביס ושגן. האמת שגם הבגד מגיע עם כאלה של כאילו כפפות, אז לא צריך כפפות. מהמם. אז זה לגבי זה, וכל מה שחסר לי כרגע זה בקבוק ומשאבה ידנית. אז בגדול, אני לא יודעת אם אני הולכת להשתמש במשאבה כבר בבית חולים, אבל אני מעדיפה שכן תהיה לי. ברור שבאידיאל הייתי מעדיפה לבסס הנקה בהתחלה, אבל אתם יודעים, אי אפשר לתכנן שום דבר ואי אפשר לדעת מה יקרה, ויש מקרים שבהם או שהתינוק לא מצליח לנוק בהתחלה, או ש... אני יודעת, יש המון מקרים שילדים נולדים עם צהבת ולא יכולים וכאלה, וצריך לשאוב. אני אעדיף לשאוב מאשר לתת תחליף מזון לתינוקות. יש מצב שאני גם לא אצליח ושלא יהיה לי חלב, אני לא יודעת, אבל אני מעדיפה כן לקחת איתי. אז
את המשאבה החשמלית אני לא חושבת שאני אקח איתי, אבל לגמרי כן את המשאבה הידנית כזה עם מכסה. ולאריזה הזאת אני אקח איתי עוד בקבוק כזה קטן לניובורן. אוקיי, כל הדברים האלה של הבייבי הולכים לעבור כביסות וסטריליזציות ואז להיכנס לתיק כמו שצריך, אבל אני די בטוחה שבזה סיימנו. סיימנו את העניין. וסיימתי להרוז את התיקים לחדר לידה, כאילו נשאר לי לעשות כביסות וסטריליזציות וכאלה, אבל טכנית סיימתי. אבן ענקית ירדה לי מהלב, אני ממש ממש שמחה שאני אחרי, אני אלך כזה לעשות את הסטריליזציות והכביסות וכל הדברים האחרונים. יש לי פה עדיין את הרשימה שלי של כל הדברים שאני עדיין עוד צריכה להרוז ולקנות את המשחה הסגולה, שתכלס אפשר לעשות את זה גם בבית חולים, בכל בית חולים יש כזה איזשהו סוג של פארם למטה, יהיה אפשר להשיג את זה. ותכלס גם בבית חולים יש מצב שמחלקים דוגמיות של זה, אז זה כאילו בסדר, זה לא כזה לחוץ. אבל כן, לקחנו הכל. בקבוק, משאבה ידנית, מגבונים, קצת חיתולים, כובע, בגדים ליציאה, מוצצים וקליפס, טטרות צמיחה. וי! זהו, זה היה כל הסרטון, אני ממש ממש מקווה שנהנתם ממנו. אם נהנתם אז אל תשכחו לעשות לייק ולהגיב לי למטה. אם יש משהו ששכחתי, כמו שנגיד בסרטון לפני הלידה של תמרי, שכחתי לדבר על השמן שקדים, שזה אחד מהדברים הכי הכי חשובים. אז אם יש משהו ששכחתי בסרטון הזה, תנו לי לדעת, בתקווה שהסרטון הזה עוד יספיק לעלות לפני שאני הולכת לבית חולים, ואז אני אוכל להוסיף את הדברים האלה לתיקים שלי, את הדברים ששכחתי. אז תנו לי לדעת בתגובות, אני אוהבת אתכם המון המון המון, ואנחנו נתראה כאן בסרטון הבא. ביי!